טוב, הגעה באדובי. קודם כל תראו קטן לאיך אנחנו יכולים להציג מול עינינו את הספר. כמו שרואים כאן, יש לנו ספר אוצר בשמיים שהוא, אנחנו רואים עמוד אחר עמוד, עמוד ימני, עמוד שמאלי, עמוד ימני, עמוד שמאלי, עמוד ימני, עמוד שמאלי. פה ב-view, בתצוגה, אנחנו יכולים לבחור איך להציג את העמודים. עכשיו הוא מציג לנו אותם שניים, בדיוק לפי איך שהספר בנוי. זאת אומרת, העמוד הראשון, שעמוד שמאלי בודד מופיע לבד, ואחר כך כל העמודים ברצף, כמו שאנחנו ממש פותחים ספר. בכלים, tools, יש לנו כל מיני כלים. אני אלחץ על הקומנט, על ההערות, שהכלי הכי שימושי, הוא גם מכיל בתוכו כבר הרבה מהכלים הנוספים. אני שנייה מחבא שוב כדי שיהיה אפשר לראות מה בעצם קרה כאן. כרגע זו השורה הרגילה שלנו. יש כאן כלי של הדבקת sticky notes, הערות דביקות, שאני יכולה להדביק איפה שאני רוצה, וגם להקליד טקסט. בנוסף לסטיקי נוטס האלה, שאני יכולה לשים אותם באמת איפה שאני רוצה, יש לנו כאן את המרקר, את המדגש, אני יכולה ללחוץ עליו ולהדגיש, אני יכולה ללחוץ עליו וללחוץ על מילה פעמיים והיא מיד מודגשת. אני יכולה גם, כשאני לא על מצב מרקר, עכשיו זה קבוי, אני יכולה סתם לבחור לי מילה או משפט ואז להדגיש. אפשר פה בחלונית נפתחה, אפשר פה. זה הכלי של המרקר, כמו הסטיקי נוטס, כמו הערה הדביקה, גם על המרקר אני יכולה להקליד טקסט ובעצם לכתוב מה אני רוצה שיעשו עם הטקסט הזה. אלה שתי הצורות הרגילות להדבקת הערות. ברגע שאני פותחת כאן בטולס את הכלי של הערות, תפתח לי כאן עוד שורה מלבד השורה הזאת. הנה השורה הזאת של הערות. יש לנו כאן את הערות הדביקות ואת המרקר ועוד כמה אופציות מאוד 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 מעניינות. אפשר לראות גם שנפתחה לי כאן חלונית שמכילה את ההדגשות וההערות שכבר שמתי. הנה ההדגשות שלי, ברגע שאני לוחצת הוא מסמן לי אותם פה על המסך. הנה ההערה, והנה ההדגשה שיש עליה גם טקסט שבעצם אומר מה אני רוצה שיעשו פה. החלונית הזאת נפתחה לי אוטומטית, אפשר לסגור אותה. אפשר לפתוח אותה שוב, יש לנו כאן חץ, אני בוחרת את הקומנט. אפשר לפתוח אותה פשוט בלחיצה כאן. אז הכלים שעומדים לנו כאן לרשותנו, הכלים השימושיים ביותר, מחיקת טקסט, למשל, אם אני רוצה שכאן ימחקו את המילים פתחו, את המילה פתחו, מסמנת את המילה פתחו, ולוחצת על הקו האדום, אפשר למחוק את הטקסט. אפשר לראות שנפתחה לי כאן חלונית, שגם בה אני יכולה לכתוב. זאת אומרת, אם סימנתי למחוק את המילה פתחו, ונפתחה לי חלונית, אני יכולה גם להוסיף טקסט, למשל, למחוק את המילה פתחו כי היא מיותרת. זאת אומרת, איזשהו הסבר. למה חשוב לי לציין את זה? ברוב המקרים עדיף שלא יהיה לנו בכלל טקסט ביחד עם ההערה של המחיקה, כי הרבה פעמים אנחנו רוצים להחליף מילים. למשל, תוך כדי שהיא אמרה זאת, המלכה שלחה ידה. בסדר? אני רוצה למשל להחליף את המילים שהיא אמרה במילים אחרות, למשל במילים שהוא אמר. במקרה הזה אני אבחר את הכלי הזה, שזה סימון טקסט, אבל עם עוד איזושהי הערה. פה אני אכניס לנו טקסט להחלפה. שימו לב, הקו כאן הוא כחול, הוא לא אדום. יש כאן איזשהו מין סימן שאומר, יש לנו כאן עוד טקסט. עכשיו אני אכניס את הטקסט שאני רוצה. למשל, שהוא אמר במקום שהיא אמרה. ככה זה נראה. יש לי כאן קפיצה, אבל הנה, ככה זה נראה. מסומן קו כחול, עם איזשהו צ'ופצ'יק קטן, וכשאני עומדת על זה אפשר לראות באיזה מילים אני רוצה להחליף. אופציה שלישית נחמדה זה להוסיף מילה שלא הייתה קודם, עם הצ'ופצ'יק הקטן הזה, שמסמן הוספת מילה. למשל, אם אני רוצה פה, בחדר ההלבשה שבארמון, אני רוצה להוסיף מילה. לחיצה כאן. אני רוצה לכתוב בחדר ההלבשה הגדול שבארמון. אז עכשיו הגרפיקאית או הגרפיקאי יודע שכשהוא מגיע לסימן הזה, פה בין ההלבשה בארמון הוא מוסיף את המילה הגדול. אופציה שימושית נוספת, יש עוד הרבה מאוד אופציות באמת מאוד מאוד מעניינות. אופציה שימושית נוספת שאני אוהבת זה החותמות. יש כאן חותמות של מאושר, של לא מאושר, של בעייתי. הרבה פעמים אני מסמנת חלקים שבעצם עוד לא הגיעו אותם, עוד לא ערכו אותם כמו שצריך, ואני רוצה לזכור בפעם הבאה לבדוק שהם תוקנו, אני פשוט שמה חותמת שזה לא מאושר. וככה בפעם הבאה אני שמה לב שהייתה כאן חותמת, ואני עוברת על זה לבדוק שזה תוקן. אני גם העליתי לכאן חותמת שאני מאוד אוהבת, זאת למשל.
זה בעצם איזשהו כלי משחק מאוד מאוד נחמד ושימושי. עם שאר הכלים פה באמת כדאי לשחק ולהכיר, הם מאוד מאוד שימושיים. רק חשוב שהגרפיקאי ידע איך עובדים עם זה, או לא רק הגרפיקאי, אלא אם אנחנו עוברים על PDF עם עוד אנשים, אז הרבה פעמים הם מסמנים משהו בצורה שונה, מה שצריך לעשות וצריך לקרוא את זה כמו שצריך. למשל, הרבה פעמים מסמנים בטעות מחיקה, למשל להביא לפני המלך, מחקו את המילים, ומסמנים כאן וכותבים על זה מילים להחלפה, למשל להוציא לפני המלכה, אני סתם ככה מחרטטת כדי שיהיה ברור שיש כאן איזשהו שינוי במילים. אז צריך לשים לב שמה שבעצם התכוונו לעשות פה זה את הסימון של מילים להחלפה, זה ולא את זה. וצריך לתקן לפי הכוונה של המשורר למעשה.